מה הגדרת ניצחון שלך? פירוק חמאס. אבל אי אפשר לפרק את חמאס. עוד 10 שנים מוחמד הקטן הוא מוחמד הגדול. אז מה אתה מציע? להרוג שם את כולם? מוחמד הקטן הוא ילד או הוא אויב? הוא אויב. אז האם את מוחמד הקטן אפשר לראות בו? האם אני יכול לראות על מוחמד הילד? אתה תקוע בערכים הליברליים שלך. ואז חוזרים למזרח התיכון, יושבים מגומגמים 30 שנה, לא יודעים מה לעשות ואיך לנצח. ההרווארדים האלה שווה לשם. פה מדברים על אקסה, כותל. פה מדברים חמאס, מדברים פתח, מדברים חזבאללה, מדברים ארדואן, מדברים חומייני, מדברים חמינאי. ההרווארדים שלהם לא שווה שקל באמצע מזרח התיכון. אז למה לא הורדת? לא בגלל אמריקאים, לא בגלל דין בינלאומי, בגלל סרגל הערכים של עצמך. אתה היית יכול להוריד, נכון? כן. ויש לך מודיעין שאתה יכול להוכיח שזה הפך להיות לצבאי, נכון? כן. אז למה לא הורדת? כי אני חלש. בגלל ליברליזם. אני תקוע באמצע מזרח תיכון עם מדינה יהודית אחת. אל תמכור לי ליברליזם, לא רוצה. זה כל הסיפור. אז עכשיו כל חייל שאתה שלחת לאותו בית חולים ונפלו, מי אשם? אני. כל הסיפור. ברוכים הבאים למזרח התיכון. האורח שלי היום הוא הפרשן המוכר ביותר בישראל בימים אלו, אליהו יוסיאן. אליהו הוא חוקר איראן במזרח תיכון מהחשובים בישראל, ואולי גם האדם שהכי מבין את איראן המודרנית וכוונותיה בכל העולם. כבוד גדול לשוחח, אליהו. מה שלומך? שלום, שלום. הכל בסדר בימים אלו? אישי טוב, לאומי יכול להיות הרבה יותר טוב. לגמרי. נגענו בזה לפני שהמצלמות נפתחו, וזה קצת עלה שהמסר שלך פתאום נוגע בהמון אנשים. איך אתה מסביר את זה? אני לא שיניתי סנטימטר מהעמדות שלי. מי שחותך על פודקאסטים שלי, על תוכניות שלי, הכל ברשתות חברתיות, מלפני 2-3 שנים עד עכשיו, זה אותו אליהו יוסיאן, אותם עמדות, אותה אג'נדה, לא השתנה שום דבר. סביב, אודות, עליי, אלא 7/10 הזיז גוש מסוים, או הרבה יותר אזרחים. איך אתה מסביר את זה? 7/10. מה ראינו שגרם לנו לשנות את עמדתנו? יש תפיסה תרבותית לא נכונה במדינת ישראל, וזה ההתמערבות. חילוניזם, ליברליזם. זה שחושבים על איזה עולם אוטופי. זה שחושבים אפשר לקנות שקט. זה שלא מוכנים ללמוד את המוחמדים בעזה, ואז חושבים 5 קילומטר מרחב דייג, והם, תסלח לי על הביטוי, יסתמו את הפה שלהם. תן להם כסף קטרי והם ישבו בשקט. תכניס כמה עובדים עזתים ותקנה שקט. זה שהם חושבים הם. כל מי שיש. יש כוח הרתעה לעוד 5 שנים. על סמך מה קובעים יש כוח הרתעה? על בסיס הסרגל הערכים שלנו. על בסיס המאפיינים התרבותיים שלנו. אני תמיד נותן דוגמה. תיקח בית ספר X, מורה Y, שמאיים איום Z, נגד 2 תלמידים באותו כיתה. תלמיד אחד נרתע, ותלמיד שני לא מזיז לו כלום. מה השתנה בסיפור הזה? בית ספר אותו בית ספר, מורה אותו מורה, איום אותו איום, כיתה אותו כיתה. מה השתנה? הילד. הילד. אז על סמך מה ילד אחד נרתע, הילד השני לא? על פי הביטחון העצמי שלו? על פי האופי שלו. זה כל הסיפור. עכשיו, אנחנו חשבנו, 5 שנים כוח הרתעה תישאר. על בסיס איזה אופי? מערבי? נכון, אבל צד השני הוא לא מערבי. בשביל לדעת מה האופי של צד השני, צריך ללמוד אסלאם, צריך ללמוד סונה, צריך ללמוד שיעה, צריך ללמוד אמנת חמאס,
צריך ללמוד אמנת פתח. אסור לזלזל בהם. צריך להבין אותם. אין סוף דברים. צריך לקלף את האויב במובן התרבותי שלו, ואז להבין שרשום באמנת חמאס, כל כולם מושקעים להשמדת מדינת ישראל, זה אמיתי, זה לא בלוף. אבל כל עוד לא למדנו, אז אני לא יכול להחליט, יש לי 5 שנים הרתעה, על סמך מה? כן. אז לכל הדברים האלה אני אשמח שניכנס, כאילו, שנסביר אותם יותר לעומק, מה צריך להבין, אבל עוד לפני זה, אני מנסה להבין מה אתה חושב שגרם לנו להבין שצריך לשמוע את כל הדברים האלה. ב7/10 בעצם הבנו שאנחנו חיים לא במערב. התפוצץ לנו בפנים הכל. צבא התפוצץ. אמן לא במובן העבודת אמן, כי הנגדת העירה והזהירה והרתיעה, אלא תפיסת העולם האמנית התפוצץ. חיל האוויר לא היה. רצועה דרומית של מדינת ישראל, הכל היה מופקר. הכל התפרק. בגלל יהירות ושחצנות. בגלל חוסר מודעות שאנחנו חיים באמצע מזרח התיכון. בגלל מחלה שקוראים לו חילוניזם, ליברליזם. שהיא למעשה הקונספציה. זה קונספציה. לחיות באשליה. היהיה בסדר הזה. יש כוח הרתעה. אפשר לקנות את האויב. זה קונספציה. 2 מדינות לשני עמים. זה קונספציה. אני ראיתי תמונות של חלק ממשפחות שנרצחו בכפר עזה. על חלון אחד מהם ועל מקרר של אחד היה מודבק מדבקת שלום עכשיו. זה קונספציה. בן אדם הנרצח שמדביק את המדבקה הזאת, הוא באמונה שלמה מאמין שיהיה שלום עם מוחמד בצד השני. ומי שמכיר את מוחמד בצד השני, ומכיר את האסלאם וקוראן וחדיסים וסונה, הוא יודע שמוחמד באמונה שלמה מאמין שיום יגיע וירצח אותו. עכשיו תבין, צד אחד באמונה שלמה הדביק מדבקה על מקרר או על החלון, שיום מן הימים יהיה שלום עם מוחמד בצד השני, ומוחמד בצד השני באמונה שלמה חשב שיום יבוא וירצח אותו. את אותו בן אדם שחושב תמיד על שלום. זה שיא הבורות בהבנת מזרח התיכון. כן. עכשיו, אליהו יוסיאן, אם היה אומר את זה, לא אם. אמר את זה עד לפני 6/10, או היה אסלאמופוב, או היה ערביפוב, או היה מאיים על שלום, או עדיין גם נותרים לי, אתה רוצה להחזיר את ישראל לאיראן, אתה רוצה להפוך את ישראל לאיראן, פאשיסט, יהודונאצי. אנשים לא חיים במזרח התיכון, הגוש הזה, או התפיסה הזאת. האם אז אתה חושב שאפשר לחיות פה בכלל? לחיות פה כן, אבל תלוי באיזה תפיסת עולם. עם תפיסת עולם חילוני ליברל, אנחנו סיימנו את מדינת ישראל. נגמר לנו הסיפור. במוקדם או במאוחר, או נרצחים, או סוגרים מזוודות ומתפרקים. אז אפשר לחיות פה אם אתה לא חי על פי ערכים מערביים, אלא על פי ערכים מזרח תיכוניים. אמת. שמה הם? כמובן, בדגש מול אויב. כן, שרוצה לרצוח אותך. אמת. אוקיי, רגע, אז א', מה הם? וב', האם אתה לא חושב שזה עניין של חינוך? כי ההבדל בין... הכל זה עניין של חינוך. אוקיי. אבל העניין הוא החינוך שלי, ולא החינוך של האויב. כי עדיין הזרם הנאור המשכיל חושב, אז בואו נתקן את החינוך שלהם. כן. אבל הם לא רוצים לתקן את החינוך שלהם, הם מאמינים בסרגל הערכים האלה. בבית מדברים איתם על סרגל הערכים האלה. במסגדים יושבים ושומעים את הסרגל הערכים האלה. הם לא רוצים סרגל הערכים של העולם הנאור של מדינת ישראל.
אז אי אפשר לתקן אותם. אבל בקטר, סליחה, לא קטר, באיחוד האמירויות ערב הסעודית, אז עשו שינוי קיצוני. מי עשה? הממשלה. הם בעצמם עשו. כן. אבל פה האבן אל-יהוד הנאורים לא יכולים להביא חומר שלהם ולבוא יגידו מוחמדים תתחנכו על פי זה. זה שינוי מתוך השטח שם. פה זרם מסוים היהודי הציוני הכובש לא יכול להכתיב חינוך חדש בשביל העזתי או בשביל ערבי יוש. לא יקנו ממך. אז מה עושים? חינוך חדש אצלנו. פשוט מאוד. תשמע, יש כללה מהשמיים שקוראים לזה חילוניזם ליברליזם. לכללה הזאת יש מאפיינים. ליברליזם אומר גלובליזם, התפתחות עולמית. בסדר? התפתחות עולמית, מי שמאמין בגלובליזם, זה התנגשות מול לאומיות. הלאומיים אומרים הסתגרות, לכבד לאום, לכבד גבול, לכבד ייצור ביתי, לפתוח מפעלי אמל"ח שרשום made in ישראל, מקסימום עצמאות, מינימום תלות. זה לאומיות. כן. בגדול. בשביל מקסימום עצמאות, מינימום תלות, זה צריך אורך רוח לתכנן. זה צריך צדקת דרך, קפדנות. לאומיות זה שיא ההסתגרות ולכבד את הלאום ואת הדגל ואת העצמאות הפנימית. ליברליזם, ההפך, זה שיא הגלובליזם. אני לא צריך טיל made in ישראל, ייצור 24/7, אלא אני קונה אנחנו? ארצות הברית. כן. אז זה גלובליזם. בגלל זה גם האמל"ח באירופה נגמר כדי להעביר לאוקראין. כי זה גלובליזם, נגמר. אבל לרוסים לא נגמר. למה? כי יש להם מודעות לאומית וייצור ביתית גם. כי הם בפנים. נכון. אז זה עצמאות פנימית שהלאומיים הם מביאים, אבל ליברלים אין להם עצמאות פנימית, כי הכל זה גלובליזם. אתה חושב שאנחנו יכולים פה לשרוד בלי ארצות הברית? ברור, אני מגיע לזה. אוי ואבוי אם אתה תחשוב לא, כי 30 שנה מהראשונות שרדו בלי ארצות הברית, פחות או יותר, או בהרבה יותר. עכשיו, יש עוד תופעה בליברליזם, שקוראים לזה פלורליזם. אצל לאומיים, הפלורליזם הוא מוגבל. אצל ליברלים, בגלל גלובליזם, יש שיא הפלורליזם. לצורך הדוגמה, בארצות הברית מותר להפגין ולשרוף את דגל ארצות הברית. זה חלק מליברליזם. לצורך הדוגמה, במדינת ישראל, חלק מפלורליזם, אחמד טיבי, חנין זועבי וכולי, יכולים לדבר נגד מדינת ישראל, להיות על מרמרה, להרביץ לחייל על מרמרה, ואז להגיע לכנסת. לצורך הדוגמה, אפשר להפגין במדינת ישראל מול אוניברסיטת בן גוריון, או בקפלן, עם דגלי פלסטין, עם דגלי אש"ף. שמה מייצג את דגלי אש"ף? זה אותם דגלים של 7/10. כן. אז ה-DNA הוא רכוב בחילוני ליברל. בעולם הלאומי אומר, אתה לא יכול להפגין עם דגל אויב. פשוט מאוד עוצרים אותך. כי יש לאומיות. ובליברליזם לא, בשם של פלורליזם, אתה יכול לעשות הכל. עוד דוגמה. יש קוד אתי. לובשי מדים, רוח צהל קוראים לזה. יש כמה משפטים שם. לצורך הדוגמה בתוך רוח של צהל, מחייבים לשמור על ערכים דמוקרטיים. משהו כזה. יש בתוך רוח צהל, כן. קוד האתי, מחויבות לערכים אוניברסליים וכבוד האדם. אתה שולח את יוסי לעזה להילחם. מה מטרת המלחמה? לנצח. אז מה זה להיות מחויב לערכים אוניברסליים? האם ערכים אוניברסליים, הכוונה של רוח צהל, זה ערכים של סין, רוסיה, איראן, טורקיה? לא. לא.
האם ערכים אוניברסליים ברוח של צה"ל שרשום הכוונה לערכים מדינות אפריקה? לא. אז לאיזה ערכים הוא מתכוון? ערכי אדם גלובליים. מה זה ערכי אדם גלובליים? מה שכביכול מונע מחייל לירות באסיר. עכשיו זה הסיפור. שלחת את יוסי בתוך עזה וחילקת חפים מפשע, בלתי מעורבים, מעורבים, המחבלים. כן. אבל מוחמד הקטן שנכנס בשביעי לעשירי עם מוחמד הגדול, מוחמד הגדול אנס. שחט, ערף, חטף. מוחמד הקטן בא עם דילי נפט, לפי עדויות, כן. ושרף. מוחמד הגדול עשה ביכולתו, מוחמד הקטן גם עשה ביכולתו. האם מוחמד הקטן מוגדר ילד או מוגדר אויב? כנראה ילד. זה על בסיס הערכים המתועבים של עולם החילוני ליברל. אבל מוחמד הקטן הביא דילי נפט, שרף את הבתים בכפר עזה. אז איך עדיין הוא ילד? מוחמד הקטן הוא אויב. הוא פושע. אז צריך להתנהג אליו כמו אויב או לא? אני כאילו עולה בי אתה כשאתה תקוע אומר, כן. בערכים ליברליים. אני תקוע בערכים ליברליים, כן. מוחמד הקטן הגיע עם דילי נפט ושרף בית. מוחמד הקטן הוא ילד או הוא אויב? הוא אויב. אז האם את מוחמד הקטן אפשר לראות בו? לראות, להרוג אם הוא אויב? אתה משדר את אלה גם בפודקאסט, תשאיר את אלה. ברור. עכשיו, אני רוצה להבין עד הסוף, כי האם אתה קופץ לי... יכול לראות למוחמד הקטן על הילד או לא? האם אני יכול לראות על מוחמד הילד? אתה תקוע בערכים הליברליים שלך. פה זה מזרח התיכון. רגע, אז אני רוצה להבין אותך, ואני בטח, אבל אנשים כמוני עכשיו מגיבים. אז מה שקופץ לנו, זה שיש ערכי יסוד שהם חיי אדם. או, מוחמד הקטן הגדרת אויב, נכון? כן. והגדרת את יעד המלחמה לנצח, נכון? כן. אז אתה צריך לנצח את מוחמד הקטן, נכון? לנצח הוא חיסול האויב? אז מה זה? לנצח, לתת הומניטרי ולהכניס דלק? לא. אז מה זה לנצח? תגדיר לי. ההגדרה הרשמית של צה"ל, לפרק את חמאס מתשתיות הטרור. לא, מה זה לנצח? שאלתי אותך מה מטרת המלחמות, אמרת לנצח. כן. לנצח, מה זה לנצח את מי? בעיניי, לנצח, במקרה הזה, של חרבות ברזל, זה לפרק את חמאס מנשקו. אי אפשר לפרק את חמאס מנשקו. למה? שחמאס לא שולט על עזה. אלא עזה חושב חמאס. יצאת מעזה, הלכו לבחירות, בחרו בחמאס. על פי נתונים של מרץ-אפריל 2023, 65% מעזתים מאמינים בחמאס. איזה 20-25 מאמינים בפתח, שאין הבדל בין פתח לחמאס. אוקיי? הם מאמינים בחמאס. על בסיס הסקרים באמצע תפוגה, 70% מעזתים תומכים במעשה של 7/10. ילדים שלומדים בבית ספר לומדים קלצ'ינקוף ו-M16 בשביל לרצוח אותי ואותך. מורים שמלמדים בבית ספר מלמדים חומר לרצוח אותי ואותך. כל פעם שרוצחים אותנו, עזתים יוצאים לרחובות ומחלקים סוכריה. בסדר? אז אי אפשר למוטט את חמאס. זה הגדרה מערבית. כי כל עזה חושב חמאס, מאמין חמאס. הרגת 20,000 מחבלי חמאס, מוחמד הקטן עוד 10 שנים הוא מוחמד הגדול. אז אתה מחשיב את הניצחון של בנות הברית? רק שנייה בבקשה. כן, כן, סליחה. אז אי אפשר למוטט את חמאס. שוב פעם, אני שואל אותך, מה מטרת המלחמה שלך? אמרת ניצחון. מה זה ניצחון? אני יכול, השאלה שעלתה לי, היא עוזרת לי שוב. גרמניה של מלחמת העולם השנייה. גרמניה זה לא פה. זה לא פה. זה מערב. זה מה שאני אומר. גרמניה, ידעת מי זה נאצי. נכון? כן. אבל זה היה בחינוך שם, זה היה... איזה חינוך? גרמניה לא אמרה אלוהים אומר צריך לשרוף יהודים. גרמניה לא אמרה שאלוהים אמר צריך להשמיד קומוניסטים. היה מנהיג שחשב ככה.
המנהיג הלך בסדר, שיטת שלטון אחר עלה. כן. פה 1400 שנה אומרים אלוהים אומר. בקוראן רשום. אוקיי. עכשיו... יש פה תיאולוגיה, דת ולאום, בשם של אלוהים פה מדברים, לא בשם של גרמניה ומערב. עכשיו שוב פעם. כן. מלחמה לנצח. מה הגדרת ניצחון שלך? אני חושב שהישארותה של ישראל... הנה, נשארת. מה הגדרת המלחמה הזאת? פירוק חמאס. אבל אי אפשר לפרק את חמאס. עוד 10 שנים מוחמד הקטן ומוחמד הגדול. אז הגדול. מה אתה מציע? להרוג שם את כולם? לא, קודם כל תפתור את הפלונטר שלך עד שאני מגיע מה זה ניצחון. יש לי הגדרת ניצחון מזרח תיכוני. כן. בסדר? עכשיו בינתיים אנחנו מדברים במגרש החילוני ליברל. כן. המערבי, נכון? אמרת המלחמה זאת אומרת לנצח. בוא תגדירי מה זה ניצחון. אני עדיין תקוע מולך בתור הליברל הישראלי החילוני. אתה חילוני. כן. חילוני ליברל, אני עדיין תקוע מולך מה לעשות עם המוחמד הקטן. כן. אתה עוד לא ענית לי. נכון. בוא נקבור פעם אחת חילוניזם, ליברליזם, ואז נבין מה לעשות. מה זה ניצחון? יש לי התנגדות קשה. לכן אתם לא יכולים להבין ניצחון 30 שנים האחרונות. הם רק עוברים מהפסקת אש להפסקת אש. כן. ממערכה למערכה. אתה יודע למה? כי אתם תקועים בסרגל הערכים של עצמכם. ב-30 שנים הראשונות של מדינת ישראל לא היה קוד אתי. קוד אתי רוח צהל הארור שרשום היום, זה נכתב ב-1994-5, שהמתמערבים רשמו. 30 שנים הראשונות שמפאיניקים היו, רוב המובהק של מפאיניקים מאיזה מדינה הגיעו? מברית המועצות. הם היו רוסים. אז איך נלחמו? כמו רוסים. וניצחו. פשוט מאוד. כל החילונים האירופאים עכשיו, ממש התנגדו למה שאתה אומר. ברור. כן. אבל הם משקרים שקר גדול האירופאים. כן. כי מפאיניקים, הגוש המפאיניק שהקים את מדינת ישראל, יש לי תוכנית ביוטיוב, תרשמו אליהו יוסיאן, אקטואליה יהודית בן גוריון. לבן גוריון הייתה יחידת סירוס נגד ערבים. יחידה שהביאו רופאים, לימדו אותם איך לסרס ערבים. ככה ניצחו. איך ניצחו? היסטוריה המודרנית, הליברלית של היום, מסלפת היסטוריה של מדינת ישראל. מפאיניקים עשו הכל. אפילו בין היהודים חילקו פנקסי כחול ואדום, מי שמכיר, גזזו פאות, מי שמכיר, עשו בדיקות רפואיות לא חוקיות על אזרחים, מי שמכיר. הם היו אנשים כאלה. לא שאני אומר צריך להיות ככה בינינו, אבל ככה נלחמו מול אויב. קוד אתי שלהם היה לנצח בכל מחיר, ולכן הצליחו לנצח את ירדן ומצרים. הביאו שלום. 30 שנים האחרונות אין ניצחון. מהפסקת אש להפסקת אש, ממערכה למערכה. ועכשיו אני שואל, מה זה ניצחון בשביל חילוני ליברל? הנה, אתה חילוני ליברל, כן? מה זה ניצחון? השאלה הזאת פשוט לא מצליחה להתיישב לי. כי אין לכם. אין. חילוני ליברל. אני יכול להסביר לך אבל למה. כי יש מחשבה שאני לא חושב שמלחמה ומדינאות היא כמו כדורגל. זה לא משנה. אתה מסיים אתה תקוע במזרח התיכון, אם לא תנצח את האויבים שלך, ירצחו אותך, פשוט מאוד. אז מה? אז איך אתה מגדיר? כי כאילו ניצחון, זה נשמע לי ממה שאתה אומר כמו... כל אלה שנמצאים בשלטון, כן. בקבינט מלחמה הם חילוני ליברל. נכון. הם לא יכולים לנצח, בגלל זה 30 שנה אתם לא מנצחים. נכון. כי אפילו אין לכם הגדרה. אני מסכים. אז על מה נלחמים אתם? על שלום. לא נלחמים על שלום, נלחמים על ניצחון. זה השקר הגס של עולם החילוני ליברל. שלום אף אחד לא נותן חינם לך. שלום אתה עושה מול אויבים, נכון? בכדי שאויב יחתום איתך שלום, מה אתה צריך לעשות?
לנצח אותו אולי. אז אני שואל, לא אולי. לא, אבל אולי לא, יש שיגידו שלא. רק, מי יגיד לו? ירדנים היו אף אחד לא יכול להגיד לא. ירדנים נתנו לך הסכם שלום חינם, או בגלל שניצחת? מצרים. ניצחת. ניצחת ב-73. אם מלחמה אחת היית מפסיד, היו משמידים אותנו. אבל פה זה לא קרוב ללהפסיד, במקרה של אני מדבר על ניצחון. אז מה זה ניצחון? למה צריך לנצח? אולי הכנעת האויב? הכנעת האויב מה זה? תגדיר לי מה זה הכנעת האויב. שהוא על הברכיים מבקש שתפסיק. מצוין. כדי להביא את האויב הזה בעזה על הברכיים, מה צריך לעשות? אני רק משתמש במילים שלך, עוד לא פתחתי שום תזה. כן. אתה השתמשת להוריד את האויב על הברכיים, כן. נכון? האם כדי להוריד את האויב על הברכיים, מה אתה צריך לעשות איתו שירד על הברכיים? לפרק אותו. מה זה אומר לפרק אותו? אני חושב שפה זה יהיה לתת לו מכה קשה מאוד, למנהיגות שלו. זה משפטים מה לעשות? למי? למנהיגות שלו, לחסל את המנהיגות. לא, חיסלת את שייח אחמד יאסין, כי החליפו אותו בקרזאווי. חיסלת את מוסאווי, החליפו אותו בנסרוללה. זה חיסולים ממוקדים, זה חיסולים טקטיים. אתה מדבר על הכרעת אויב, לא חיסולים ממוקדים. מה זה להכריע אויב? לגרום לכך שהוא לא יכול להתרומם שוב. אני מנסה, אני חושב באגרוף, כאילו. נכון. להכריע אותו זה לתת מה זה אומר? איך אתה נותן נוקאוט לעזה שכולם חושבים חמאס? הורג הרבה? לשם אתה חודר. עזוב אותי, אתה בינתיים חילוני ליברל. כן, אתה הבאת לי סרגל ערכים הערבים במזרח התיכון, נכון? אתה מוכיח לי לגמרי שיש לי פלונטר בראש בהקשר הזה. לא אתה, כל החילוניים ליברלים במדינת ישראל הם בפלונטר. כן. לחילוני ליברל אין כלום למכור. כן. בגלל זה גם לא יכולים לנצח, פשוט מאוד. וזה בדיוק הסיבה שלא מעלים אותי יותר לטלוויזיה. כי אני בא וקובר את חילוניזם ליברליזם. נכון. כל הגנרלים, עם כל הרעש וצלצולים, יוצאים כך. ללימודי יוקרה, לאן יוצאים ללמוד? לאקדמיה. איזה אקדמיה? בתואר שלישי. ארצות הברית? כולם הרווארדים. אבל הרווארדים מלמד חילוניזם ליברליזם. לגמרי. ואז חוזרים למזרח התיכון, יושבים מגומגמים 30 שנה, לא יודעים מה לעשות ואיך לנצח. ההרווארדים האלה שווה לשם. פה מדברים על אקסה, כותל. פה מדברים חמאס, מדברים פתח, מדברים חזבאללה, מדברים ארדואן, מדברים חומייני, מדברים חמינאי. ההרווארדים שלהם לא שווה שקל באמצע מזרח התיכון. המונח עצמו, ההבדל, אתה עושה הבדל ברור בין שלום לבין ניצחון, אוקיי? זה עושה פלונטר חד משמעי. כי יש הבדל. כל עוד לא ניצחת את ירדן ומצרים, הם לא חתמו איתך שלום. לקח. כדי להשיג שלום מול האויב, קודם כל אתה חייב לנצח אותו. אז אתה... לכן, כדי לנצח אותו, אתה צריך להכריע אותו, להביס אותו. כלומר, אתה צריך להכאיב לו כאבי מוות, שהוא יבוא יגיד, נכנעתי. האם על בסיס ערכים אוניברסליים, נאורים, מערביים, ליברליים שלך, אתה יכול להביא לאויב כאבי מוות? כנראה שלא. אז הוא לא נכנע. אז אתה לא יכול לנצח, זה אומר אתה לא יכול להביא שלום. פשוט מאוד. אתה צודק. אז שוב פעם, מה תעשה עם המוחמד הקטן? תקשיב, אני בנוקאוט עוד שנייה. לא אתם בנוקאוט, מדינת ישראל 30 שנה בנוקאוט. כן. 7/10 זה היה פאקינג נוקאוט. ממש. אחי, גרמו את הכבוד הלאומי שלנו. אנסו את האנשים, שרפו, לקחו ילדים על הדרך והלכו. למה? בגלל חילוני ליברל.
מה אתה חושב אם מדינה היו בידיים שלנו, היו עושים דבר כזה? אלוהים היה יורד משמיים, היה נופל תחת רגלינו, היה אומר תוותר על עזתים. היינו גומרים אותם אנחנו. מה זאת אומרת? אם מדינה היה בידיים שלנו, לא חילוני ליברל, אתה חושב לעזתי, היה אומץ כזה? תראה לי איך לא. שוב פעם, אז מה זה להכריע? צריך להביא כאבי מוות שהוא יכנה. כן. כאבי מוות, זאת אומרת בלי סרגל ערכים. המערביים. כאבי מוות, זאת אומרת מה שרשום ברוח צהל זה בולשיט. מחויב לערכים אוניברסליים. תוריד לי את זה בבקשה לפרקטיקה. אתה מדבר על ללכת בין הבתים ולהרוג ילדים. לא. בוא נסכים למגרש חילוני ליברל שלך, יש מה להגיד או סיימנו עם זה? לא, אתה ניצחת אותי בזה לגמרי. עכשיו אנחנו עוברים למגרש שלי. כן. אני אמרתי, לילה הראשון להוליד 50,000 עזתים. אתה זוכר את המשפט ההוא? כן. לילה הראשון 50,000 עזתים. יום למחרת, לא בדומה לכם החילוניים ליברלים הנאורים לנקות את הגופות ולקבור אותם מסודר, לא. יום למחרת מביאים שגרירויות של העולם עם בנות הזוג, כולל סוכנויות ידיעות, שידור חי, משדרים מה עשו בקיבוץ בארי וכפר עזה. אנסו, שרפו, ערפו, פתחו בטן של אישה בהיריון, נכון? כן. משדרים שידור חי. בסדר? האם הייתי עובר מתחת ללחץ בינלאומי? כן. היו שוכחים את 50,000 שהורדתי לילה לפני? לא. אתה חושב שכן? לא שאני חושב שכן, אנשים יותר גדולים ממני גם התקשרו עליי שכן. כן? כן. זה נקרא לוחמה פסיכולוגית. היום תוריד 50,000, אבל יום למחרת תציג את הסבאות שישכחו את היום לפני. העולם החילוני ליברל שלך היה מוכן לפתוח את קיבוץ בארי וכפר עזה בפני סוכנויות ידיעות שיבואו ישדרו שידור חי על הזוועות? כן. הוא היה מוכן. אז לילה ראשון תוריד 50,000 עזתים. יום למחרת תציג את הזוועות. היום אנחנו בהאג, נכון? כן. בלי לעשות את זה בהאג אנחנו, נכון? אנחנו נגיע להאג את זה בסוף, נכון? כן. אז בוא נלחם כמו שצריך. זה חלק הראשון. האם לילה ראשון 50,000 עזתים זה כאבי מוות או לא? זהו. כן. זהו. אז חלק הראשון פתרת. חלק השני זה עונש. מוחמד שעושה דבר כזה ב7/10 כי לא רוצה אותי ואותך על האדמה הזאת. מסכימים? כן. העונש הוא לקחת ממנו את האדמה הזאת. זה העונש האמיתי. בגלל זה גם מפאיניקים החילוניים, אבל לאומיים, הסובייטים קראו לזה התיישבות יהודית. קראו לזה לייהד אזור. היה להם סיסמה כזה, לייהד אזור. היום אם אני אומר לייהד אזור, הזרם החילוני ליברל, מה הוא אומר? שאני גזען. כי הוא הביא על סרגל ערכים מזויפים, מעוותים, למזרח התיכון. לייהד אזור גזען במובנים מערביים, שם. לייהד אזור פה, זה היה קודש, הקודשים של מפאיניקים, מייסדי מדינת ישראל. עוד דוגמה, אז קראו לזה התיישבות, הציוניים, מייסדי מדינת ישראל. היום הזרם החילוני ליברל, איך קורא להתיישבות? מתנחלים, התנחלות. התנחלות, הוא עיוות את המונחים של הלאומיות היהודית. עוד דוגמה, אז קראו למתיישב חלוץ, היום קוראים לחלוץ כובש. או מתנחל, כן. או נערי גבעות. סילפו את האירוע.
ברגע שמסלפים את האירוע, האם אתה יכול לנגוס אדמות? האם אתה יכול לייהד אזור? האם אתה יכול להיאחז בקרקע כמו גוש קטיף ולהתפתח יותר ויותר? אתה לא יכול, כי התמערבת. אתה לא קורא לזה התיישבות יהודית, קורא לזה התנחלות. אתה לא מקדש לייהד אזור, נכון? ברור, לא. זהו. אז התיישבות הלך לך. מפאיניקים קראו, היה להם סיסמה, לוגו, התיישבות וביטחון. למה קראו שתי מילים האלה הלכו ביחד? כי כמה שאתה מתיישב, מה זה אומר? בעולם הצבאי יש לך אחיזה בקרקע. כמה שאתה מתיישב, במובן הצבאי, זאת אומרת יש לך עומק גיאופוליטי. כמה שאתה מתיישב, בשפה הכי פשוטה, זה אומר שיוסקלה ושיפרלה מתקדמים קדימה. נכון? כן. אז מי הולך אחורה? מוחמד. כן. פשוט מאוד. אז אם הוא הולך אחורה, זה אומר מוחמד הזה, בדומה לשביעי לעשירי, לא יושב על הגדר לצד כפר עזה. נכון? הוא הולך רחוק. נכון? כי אתה ייהדת את האזור. כי אתה בנית התיישבות יהודית. התקלקלנו בגלל המילה הארורה הזאת של חילוניזם, ליברליזם. דופקים את עצמנו באמצע מזרח התיכון. עכשיו, בעולם המערבי אין התיישבות. קוראים לזה כיבוש. כמו אמריקאים שמביאים מטוסים ומסוקים לעיראק. מגיעים עם צבא ככובש. אנחנו לא כובשים, אנחנו מתיישבים. בונים מקווה, בית כנסת, קניון, מביאים רקמת חיים. מביאים את עידו ורותם ותומר ויוסקלה ושיפרלה. מביאים רקמת חיים. בתוך הרקמת חיים הזה יש מוסדות. דואר, קניון, משטרה, משמר הגבול. ולזה נקרא אחיזה יהודית. פשוט מאוד. מישהו היום, ב30 שנים האחרונות, בן כמה אתה? 29 עוד שנים. 29 שנים האחרונות. כן. מדבר ככה? אם כן, אז שוחטים אותו, כן. אז אי אפשר לנצח. כי את ה-DNA האמיתי שלנו שכחנו. אי אפשר לנצח. אוקיי. מלא דברים שאני אשמח שתבהיר, כדי שאני אבין והמאזינים גם, אוקיי? דבר ראשון, אני לא השתכנעתי שאמריקה זה מודל רע. אני לא אמרתי שזה רע. אוקיי. אני אמרתי לא מתאים לא, לפה. לא מתאים לפה. אני אוקיי. אמרתי פה זה מזרח התיכון. אני אמרתי, אפילו הוספתי גם, שגרמניה וכולי זה לשם. אנחנו פה פותחים בטן של אישה בהיריון ועורפים עובר בשביעי לעשירי, בשם של אלוהים. אבל גם שם עשו את זה. איפה? במקומות שהם כבשו, האמריקאים כשהם התיישבו שם. לא התיישבו אמריקאים באף מקום. איפה התיישבו? כשהקימו את ארצות הברית, הם הגיעו למדינה, לאזור שיש בו בני אדם, והם הרגו את כולם. נכון מאוד. זה מה שאנחנו צריכים לעשות פה? אז שעשו את זה, הם היו ליברלים? אתה אומר שלא? מתי היה ליברליזם בארצות הברית, ימים הראשונים שכבשו את הכל ורצחו את הכל? כנראה שלא. אז שרפו דגל של ארצות הברית, איפה אותם זמנים שאתה אומר? בשם של ליברליזם? כן, ואז היה מלחמת אזרחים. זה לא. שנים אחרי, אבל כן. הרבה אחרי זה בא ליברליזם בסגנון הנוכחי. הבנתי. ליברליזם בכלל בא 250 שנים אחרונות מצרפת. הליברליזם המודרנית, הנוכחית שאנחנו פוסט-מודרניזם. פוסט-מודרניזם, איך שמביאים את זה. בגלל זה גם הצרפתים היום בבוץ שלהם. כי הם המציאו ליברליזם. בתוך ליברליזם שוויון. נכון? שוויון מוחלט. אז מוחמד שהגיע מאלג'יר לצרפת, תוך לילה אחד בשם של ליברליזם הצרפתי הפך להיות שווה ערך עם ג'ניפר.
כן. נכון? נכון. אז כיף למוחמד. נכון. אז מוחמד הביא עוד מוחמד. נכון. ועוד מוחמד הביא עוד מוחמד. היום כמה מוחמדים יש בצרפת? מלא. 9 מיליון מוחמדים. 9 מיליון מוחמדים האלה, מאיפה הגיעו? אלג'יר, מרוקו. למה הגיעו לפה? ליברליזם. כי ליברליזם הופך לחממה. אז מוחמד מביא עוד מוחמד. ומוחמד מביא עוד מוחמד. עכשיו הם תקועים עם 9 מיליון מוחמדים. נכון? כן. עכשיו, מוחמדים שם, ליברליזם הביא. עכשיו בתוך ליברליזם יש פלורליזם. כן. אז 9 מיליון מוחמדים יכולים להגיע כמו אחמד טיבי וכמו חנין זועבי מה שבא להם, נכון? לגמרי. עכשיו שיהיה בהצלחה לצרפתים, בואו נראה הם יכולים לשמור על לאומיות שלהם או לא? לא. אני לא רוצה לאבד, יש לי מדינה יהודית אחת, פשוט מאוד. אני עליתי ב-2003, אני יד ראשונה של גלות. עלית גם בהפיכה. נכון, אחרי המהפכה האסלאמית. עכשיו, לצרפתים שיהיה בהצלחה יעשו עם כל מדינות נוצריות שלהם מה שהם רוצים. אני תקוע באמצע מזרח תיכון עם מדינה יהודית אחת. אל תמכור לי ליברליזם, לא רוצה. אוקיי, דבר ראשון, אני אשמח שתרחיב תכף על החשיבות של מדינה יהודית ולמה וכאלה בעיניך, אבל למה, אני כאילו ממש מבין את מה שאמרת, שבגלל שכל השדרנים מגמגמים לך בערוץ 11 ו-12, הם לא רוצים להביא אותך שוב. לא שמגמגמים, אני פרדוקס של הערכים כן, שלהם. גם שלי, אני חווה את זה כרגע. מה אני עדיין לא מתיישב לי? מה עוד? מה? כאילו, מה אתה חושב? למה אני וכל האנשים שכמוני? כי גידלו אתכם על ערכים של שלום. שעכשיו אתה צריך לשחוט אותם. אם אתה תסכים איתי, זאת אומרת מוחמד הקטן, שהוא אויב, אתה בעצמך אמרת מוחמד הקטן הוא אויב. אני אומר, מה צריך לעשות עם המוחמד הקטן? אתה תקוע. כן. נכון? אני וכל החבר'ה. עכשיו, תזכור את זה. מוחמד הגדול הוא האויב. נכון? מה צריך לעשות עם מוחמד הגדול לדעתך? אני יכול להגיד לך את מה שכנראה, אני רואה מה איך... שאתה מאמין. אני אגיד לך את הדוקטרינה הרוח צה"לית שיש לי בראש. כן, מה שאתה מאמין תגיד. אני מאמין בזה. מה צריך לעשות עם מוחמד הגדול שהוא אויב? לפגוש אותו בשדה הקרב, ואם הוא מאיים עליי, להרוג אותו. עכשיו, אותו דבר. מה צריך לעשות עם מוחמד הקטן שהוא אויב? אותו דבר. בשדה הקרב, אם הוא מולי, אני צריך להרוג אותו. עכשיו אתה נכנס לעזה, והמון מוחמד הקטנים שם. מה צריך לעשות? לבחון כל מקרה לגופו, ולראות האם הם באמת אויב או לא. אבל כל המוחמד הקטנים על פי סקרים מאמינים בחמאס. אבל על פי סקרים אתה לא מוציא להורג. אתה לא מוציא להורג שום דבר. בוא נותן לך דוגמה. בית חולים שיפה, נכון? דוגמה מעולה. יש פה שם קוד, רוצה להקשות על האירוע, על נפש העדין של ליברליזם. בדיוק. 5,000 חולים. ומתחת לבניין, יעדים צבאיים וטילים והכל. בסדר? ובפנים 5,000 חולים. 5,000 תינוקות, 5,000 עזתים. בסדר? אתה מוריד או לא? אני חושב שלא. על פי, אתה מבין מה עשית? על פי בית דין להאג, על פי דין בינלאומי, אם יד אזרחי הופך להיות לצבאי, מותר לך להוריד. אתה בטוח? 1,000,000%. בסדר? יש לך פטור, רק בתנאי אחד, שאתה מוריד, מחר בבוקר אתה צריך להוכיח לעולם שהיה יד צבאי. אוקיי? זה מה שאמרת גם מלכתחילה. כן. עכשיו, זה יד צבאי, ועל פי דין בינלאומי, יד אזרחי שהוא משתמש לטובת מטרות צבאיות, ניתן להוריד. אבל על פי... עכשיו אני שואל אותך שוב פעם. כן. פתרתי לך את הדילמה הבינלאומי. בסדר? כן. את שיפה עם 5,000 חולים אתה מוריד? אני לא פתרת לי את הבינלאומי. על פי דין בינלאומי מותר לך להוריד כיד. אזרחי הפך להיות לצבאי. מה שאומרים לכל מי שאומר את זה בערוצי טלוויזיה, הקונטרה שהוא מקבל תמיד, היא
שזה כל הקולות הפלסטינאים החזקים שקבלים עשרות מיליוני צפיות, אני לא יודע אם ראית, הם אומרים, על פי חוק בינלאומי יותר גבוה, מה זה יותר גבוה? יותר גבוה בהיררכיית ה... אין יותר גבוה, יש חוק בינלאומי אומר בפשטות של המילה, אם יעד אזרחי הופך להיות לשימוש של צבאי, מותר לך להוריד. אבל אסור לי להוריד יעד אזרחי בשביל נקמה. אני לא אמרתי נקמה, אמרתי אפילו אני רוצה להחמיר את האירוע. הבנתי. אמרתי יש לך חומר מודיעיני, אתה יכול להוכיח שבית חולים שיפה הפך להיות יעד צבאי. 1. 2. על פי דין בינלאומי מותר לך להוריד יעד צבאי. 3. עכשיו אני שואל, כן. היעד הזה, בית חולים הזה, שהוא הפך להיות יעד צבאי, ויש לך מידע מודיעיני שאתה יכול להוכיח, יש בו 5,000 חולים. בסדר? עכשיו אני שואל אותך, היית מוכן להוריד? אני רואה עכשיו לפי הנקודה הזאת בשיחה שלנו, למה אני חלש מול האויב? כי אתה אני לא לא עונה אוריד. לי. אני לא אוריד. אז זה לא קשור לדין בינלאומי. אתה תקוע בסרגל עצם זה שאני מאסס, אני אפסיד את המלחמה. זה כל הסיפור. כן. זאת אומרת, כל חייל וחייל ששלחו אותו למסדרונות של אותו בן חולין, זה עוול מוסרי. כן. כי על פי דין בינלאומי אפשר להוריד. אז למה לא הורדת? לא בגלל האמריקאים, לא בגלל דין בינלאומי, בגלל סרגל הערכים של עצמך. אתה היית יכול להוריד, נכון? כן. ויש לך מודיעין שאתה יכול להוכיח שזה הפך להיות לצבאי, נכון? כן. אז למה לא הורדת? כי אני חלש. בגלל ליברליזם. זה כל הסיפור. אז עכשיו כל חייל שאתה, שם קוד, שלחת לאותו בית חולים, ונפלו, מי אשם? אני. כל הסיפור. אתה הרגת את החיילים שלך. אתה החזרת יותר בארון. אתה השבת יותר משפחות בשבעה. זה כל הסיפור. זה קצת לא פייר. אבל זאת האמת. אמרת בעצמך לא אני ולא הראש הליברלי שעומד בראש הצבא. זה הכל. יש שם, אוקיי. זאת האמת. אולי כן, קשה לי לשמוע. זאת האמת. בגלל זה אני אומר, זאת האמת. אז אותם, אוקיי, זה מוביל אותנו לאשמים, שזה ממש מעניין. האשמים בעיניך זה, כי בראש, הממשלה כרגע היא לא שמאל ליברלי. זה לא שמאל או ימין, אני מדבר איתך רק אידיאולוגיה. לכן אני אומר תמיד בהרצאות שלי ותמיד באולפנים, השיח הוא לא פוליטי. בכלל שמאל וימין לא רלוונטי. הקבינט המלחמה הנוכחי אין לו כשרות לאומית. הקבינט המלחמה הנוכחי מיסוד הוא רקוב רעיוני. אמרתי את זה גם באולפנים אחרים. גנץ שהיום יושב בקבינט מלחמה, השתתף בטקס אלטרנטיבי עם משפחות פלסטיניות בכפר עזה. נכון? לגמרי. גנץ שישב עם משפחות פלסטיניות אז, היום לא יכול לנצח את הפלסטינים. זה פרדוקס מוסרי. זה פגיעה בצדקת דרך. זה אי לאומיות. אז מי שצריך להיות בראש הקבינט צריך... זה 1. 2. כן, סליחה. אותו גנץ אמר בנאום שלו באנגלית שסיכנתי חיילים. אתה מכיר את הנאום שלו? לא. יש לו נאום מאוד מפורסם שאומר סיכנתי חיילים לטובת חפים מפשע, לטובת עזתים. מה זה אומר סיכנתי חיילים? את מה שדיברנו. לגמרי. הוא בסטייט אוף מיינד שלי לגמרי. כאילו... נכון? כן. אייזנקוט. אתה זוכר את אלאור? כן. פירק את המשפחה שלו. נכון. באתי לתת אותו מקודם כדוגמה למה שאסור לעשות. זה אותו סיפור. אתה חושב שהוא צדק? מי? אלאור עזריה? ברור. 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 למה הוא צדק? כי הצד השני היה מחבל. מחבל משמידים. אסור למחבל להגיע לכלא. פקודות, הנחיות צבאיות, מטכ"ליות, מיסוד רקוב. כי הכל בנוי על ליברליזם. כי הכל בנוי על ערכים אינדיבידואליים וכבוד האדם. מוחמד הזה שבא לדקור ואלאור עזריה.
עזריה, ירה בו, הוא מחבל. אין כבוד האדם בערכים אינדיבידואליים. לא הסכמת איתי שרק כשהאויב... לא הסכמת איתי. אני גם לא הסכמתי עם עצמי, היה לי שם קונפליקט. ולכן, כן. אייזנקוט, איפה הוא? בקבינט מלחמה. איך הם רוצים לנצח אויב? וזאת בדיוק הסיבה ש30 שנה אתה גדלת בתוך מלחמה. לא אתה, כאילו כל הגילאים שלכם. 30 שנה אתם גדלתם בתוך הזקה. מבית למקלט. ממקלט לבית. כי אף מנהיג לא בא והפיל שמה הרס המוני מוחלט לחלוטין. ולא עשה התיישבות יהודית. ולא סיפח. לא נלחם בשפה מזרח תיכוני. אתה לא מבין כמה יהיה קשה למאזינים? זאת האמת. במה זה עוזר לי שמביאים גנרלים למיניהם עם הדעוויני שלהם לאולפנים ומחרטטים 30 שנה? במה זה עוזר? יושבים מדברים, ציר פילדלפי יהיה בידיים של מי? הגיעו להסכמות, אולי מצרים מקבלים אחריות על ציר פילדלפי. על פי נתונים של משרד הפנים המצרי, 40% ממצרים מאמינים תפיסת עולם באחים המוסלמים. 30% ממצרים מאמינים בסלאפים, יותר גרועים מאחים המוסלמים. זאת אומרת, החיילים שעומדים בציר פילדלפי, שאנחנו נותנים להם את המפתחות להיות אחראיים, שלא יעבירו אמל"ח לא חוקי, מה הם חושבים? שהם אחים המוסלמים, הם דתיים, נכון? כן. ומה אתה חושב? הם לא יעזרו לחמאס שוב פעם יבריחו אמל"ח? יעזרו. אז על מה אנחנו נלחמים? שתעביר את המפתחות של ציר פילדלפי לאותם חיילים עוד פעם? זה ניצחון? אז מה כן? מה שאמרתי לפני. 50,000 ביום הראשון. זה נקרא מלחמה. סיפוח של שטחי C. סיפוח של רצועה צפונית של עזה. כי זה מלחמה. ותיקח אותי לעכשיו עם זה שזאת ההנהגה. אם ההנהגות האלה לא יכולים לנצח. אז מה? כל עוד הנהגות חושבות חילוני, ליברל, מערבי, אי אפשר לנצח. פשוט מאוד. הסיפור הוא פשוט מאוד, 30 שנה גדלת בתוך זה. ראית ניצחון? אני לא. כל הדור שלך לא ראה ניצחון. למה? כי עולם המתמערב הישראלי לא בנוי לנצח. למה? בגלל הסרגל הערכים שלכם. פשוט מאוד. ואני שואל, מה עושים? אין עושים. תגמלו מהערכים הליברליים. תגמלו מהערכים המערביים מול האויב. זה עבודה עצמית פנימית של מדינת ישראל. מה עושים? לא בוחרים במפלגות שהן חילוניות ליברליות. אז בדתיים קיצוניים? תקרא לזה מה שאתה רוצה, לא רלוונטי. אני לא רוצה פה איראן. זה לא איראן. זה למה אומרים לך שאתה מביא לנו את איראן. זה לא איראן. 30 שנים הראשונות של ישראל, היה איראן? לא, היו חילוניים, אבל לאומיים. היו ראש סובייטי, נכון? לא היה איראן. היום עם מפלגות שהן לא חילוניות, ליברליות. לא רק חילוני. אני מדבר על חילוני ליברל ביחד. אוקיי. כי מפא"יניקים היו חילוני לאומי. הבנתי, זה הבדל חשוב. זה דיוק מאוד חשוב. ממש חשוב. חילוני ליברל המתמערב. חילוני לאומי זה דגם של מפא"יניקים. זה ליכוד אבל. מי? כביכול, זה מה ש... יש הבדל בין ליכוד לבין גנץ? אני לא מדבר על שמאל או ימין. אני מבין. אני מדבר על חילוני ליברל. אל מול לאומי. אל מול לאומי. אז ליכוד כאילו ויכול לאומי. לאומי זה אומר שהוא מקדש ייצור ביתי. ייצור ביתי, זאת אומרת, יש לי מפעלים משלי, אני מייצר טילים משלי, רשום עליו made in ישראל משלי, כדי להנמיך את התלות שלי מול מדינות אחרות במובן הצבאי. זה נקרא לאומיים. ומה אם אתה טועה, ואנחנו ממש צריכים את התמיכה של ארצות הברית? אוקיי.
אנשים לאומיים יש להם אג'נדה, יש להם תפיסת עולם, אוקיי? הלאומיים מתכננים שיהיה מפעל ייצור טילים משלהם. אז ברגע שיהיה לך מפעל ייצור אמל"ח משלך, האם הורדת, הנמכת מרמת התלות שלך לארצות הברית? אתה אומר אז שקודם בונים, ואז... ברור. כן. לכן 30 שנים האחרונות שנפל בידיים של חילוני ליברל, אנחנו זקוקים 100% בארצות הברית. כן. כי אין תפיסה לאומית. אנחנו בגלל חילוניזם, ליברליזם, תקועים בבוץ שלנו. כי שכחנו להיות לאומיים יהודיים. מפאיניקים היו חילוניים, אבל היו לאומיים. האום נתן להם שליש מדינת ישראל. עם כל האילוצים שלהם. אז הם הגדילו פי 3 יותר מה שאנחנו רואים היום. היום אנחנו מדינה, 10 מדינות הראשונות מבחינה חוסן כלכלי. 10 מדינות הראשונות מבחינת יכולת סייבר. מעצמה אזורית. בין 10 מדינות הראשונות יכולת אמנית, מודיעינית. אבל אנחנו לא יכולים לנצח. אבל הם, שלא היה להם את כל הנתונים האלה, הצליחו לנצח. למה? תפיסת עולם. ואם עכשיו אנחנו על, אתה יודע, מתחילה פה איזו מלחמה אזורית, ויש מלחמת עולם חס וחלילה. למה? מה, למה? אתה לא חושב שזה זה? כי כרגע הם מדברים על זה שזה הולך לכיוונים כאלה, אם חיזבאללה מתערבים, ארצות הברית נכנסים, ואז איראן נכנסים, וזהו. אוקיי. במקרה הזה, אנחנו יכולים לבד? במקרה הזה איראן גם לא יכולה לבד. מלחמת עולם זה מלחמת עולם. אז אנחנו מול איראן. ואתה מבין, ביום שבו לא אנחנו לא... אנחנו מול איראן. ארצות הברית גם מול איראן. כי הם לא רוצים לאבד את הנכסים שלהם במזרח התיכון. אז לא חשוב להיות בצד של ארצות הברית? אתה יכול להיות בצד של ארצות הברית. בלי תלות. אבל אל תהיה תלוי בארצות, אל תהיה נטל של מדינה אחרת. כן, נכון. כי אז אם תהיה נטל, בעל ממון הוא... בעל הדעה. והם צודקים. את הכל אנחנו רוצים מהם, נכון? כן. אז למה שלא יביעו דעה? ופתאום ישראלים נפגעים, למה האמריקאים מתערבים לענייננו? מגיע להם להתערב לענייננו. נכון. אנחנו 100% תלויים בהם. כבודכם הלאומי נפגע, לא רוצים שיתערבו לענייננו, אז תנמיכו את התלות שלכם. אז מה הצעדים בפועל? עצמאות ביתית. להתחיל לפתח פה את הייצור נשק. זה קודם כל. קודם כל. זה 1. 2, בניית בונות ברית. בונות ברית באזור. להקים קואליציה, נאטו עברי ערבי. חתמת הסכם שלום עם הסכם אברהם, נכון? תפתח אותו. זה ניסיון של הממשלה הנוכחית. ניסיון. אני לא יודע, ניסיון. כן, זה מה זה חשוב. עכשיו, מה הסיפור? איפה היינו? לבנות נאטו עברי ערבי. חתמת הסכם אברהם עם מדינות ערביות. מדינות ערביות האלה בעצמן תקועות מול איראן. כסף יש להם. עומק אסטרטגי, שטח, יש להם. נכון? טכנולוגיה יש לך. לא בחזק, יש לך. ואתה לא חושב שההתנגדות עכשיו, או העצירה עכשיו של הסכמי אברהם, היא בגלל הפרופורציה של התגובה שלנו? או שהפוך? מה זה אומר? דיברנו מקודם על האולפנים בארצות הברית ובאירופה, שכל מה שמדברים עליו זה הפרופורציה, שזה הכמות שאנחנו הורגים ביחס ל-1,500 שלנו, שזה כבר... מה זה קשור? אזרבייג'נים גירשו, נכון? כן. 100,000, נכון? ומה קרה? כלום.
אבל... תשמע, אתם רגישים מאוד בגלל הליברליזם. ממש. סוכנויות, יש להם מצלמה. הם לוקחים את המצלמה, איפה שיש אירוע. לסקר חדשותי. שאזרבייג'נים גירשו ארמנים, מה עשו? לקחו את המצלמה שם. סקירה חדשותית. כן. יש? בשביעי לעשירי, אותם עיתונאים היו שם בגבול? לסקירה חדשותית שלהם? היו. פשוט סקרו אותנו שנשרפים ונאנסים, נכון? כן. עכשיו תן להם לזכור משהו אחר. עכשיו זה הפצצות שלך על עזה, נכון? אז הם עושים סקירה חדשותית. וזהו, אתה אומר. וזהו. זה כמו סקירות חדשותיות אחרות. אז אני שואל, האם זה לא פוגע בהסכמי אברהם? לא. הרעש התקשורתי? לא, עובדתי שאף מדינה לא גינתה אותך. נכון. אז מה זה אומר? אז אתה אומר שהם... אני לא אומר. לא, אתה אומר... אם היה פוגע, מדינה כלשהי הייתה צריכה לגנות אותך, נכון? נכון, אתה אומר שככל שהפרופורציה תהיה יותר גדולה, ככה אנחנו יותר נוכל לעשות את ההסכמים האלה? נכון מאוד. אתה יודע למה? למה? כי הם יודעים אתה יכול לנצח. כן. למה ירדן ומצרים חתמו איתך הסכם שלום? כי הם ראו שאנחנו חזקים. זה כל הסיפור של מזרח התיכון. סוד של מזרח התיכון על 3 כפים. כוח, כסף, כבוד. יש לך את 3 כפים האלה, אתה יכול. אין לך את 3 כפים האלה, כולנו צריכים לסגור בסטה וללכת. איפה? או לעזאזל, או להיות בגלות שוב פעם. זה לשם הולך אולי. כן. בגלל חילוניזם, ליברליזם. הבאנו חיידק רעיוני שמתאים לארצות הברית, לאירופה. החיידק הזה פה לא עובד. בגלל זה רילוקיישן בסיוע. נכון. פשוט מאוד. אז אנחנו, אם... כל הממשלה, אז זו קונספציה יותר גדולה מהקונספציה שמדברים עליה כקונספציה בכלל, מה שאתה אומר. נכון. לכן אני אומר תמיד... אני עדיין בשאלה של הצעדים שלך, אם אפשר. של כאילו, נשמע לי, א', האם אתה מעוניין בכלל לרוץ לפוליטיקה? אם תהיה לי הצעה טובה, שאני יודע אחוז מסוים מהשקפת עולם שאני יכול ליישם, כן. וביום שבו אתה בפנים, איך זה נראה בצעדים? כי דיברת על זה כאילו, אתה יודע, הצעדים של ייצור נשק בישראל, הוא צעדים של שנים, עשרות שנים, או לפחות 5, 6, עד שזה נראה כמו שאתה רוצה. 5, 6 שנים במובנים של מזרח תיכון זה כלום. לא, אם יש לך איומים מכל עבר. אתה לא מנתק קשר 100%. לא, אז מה עושים בינתיים בזירות האלה? זה מה שאני, במיידי יותר. בינתיים אתה צריך לנשוך שפתיים ולאט לאט לבנות את עצמך מבפנים. אתה לא יכול להוריד שלטר לגמרי, עם כל כך הרבה אויבים. לאט לאט אתה בונה יכולות ייצור תלים. כמובן צריך להיות בהסכמה או בשיתוף מול ארצות הברית, כי יש להם גם המון אינטרסים של מחירת נשק בעולם, ואתה לא רוצה להיות מתחרה של בת ברית שלך, צריך לבנות אחוזים מסוימים גם שהם יהנו מהאחוזים. צריך להיות בחוכמה, אבל להוריד תלות. כן. מקסימום תלות, מקסימום הורדת תלות ביטחונית. זה 1. 2, חינוך. חינוך חילוני ליברל, זה סרטן למדינת ישראל. אני רשמתי בפוסטים הקודמים שלי, שאסור לתקצב מערכות חילוניות ליברליות. הוציאו עליי כתבות באין סוף מקומות. צריך להיות חינוך לאומי. אני לא אומר חינוך דתי, ולא אומר חינוך חילוני. לא מעניין. אתה לא אומר גם חינוך שדומה למה שקורה בעזה? לא, חינוך לאומי. חינוך שמלמד, מה שדומה בעזה זה חינוך דתי. אומר בשם של אלוהים לרצוח. חינוך לאומי ללמד נוער בבית ספר, למה עצמאות ביתית חשוב? ללמד אותם למה ייצור אמל"ח חשוב בתוך הבית. אתה אומר אבל גם לא ללמד אותם שחיי אדם זה מעל הכל. לא מעל הכל. זה לא. חיי מולדת מעל הכל. ולכן מפאיניקים היה להם משפט מאוד מפורסם. טוב למות. בעד ארצנו. לא אומרים לשלוח כל ילד למות, אלא אומרים טוב למות בעד ארצנו. זאת אומרת, אם תהיה מלחמה כמו ירדן ומצרים,
צריך להילחם איך שצריך להילחם. ולנצח. נכון. עכשיו הילד של 30 שנים הראשונות של מדינת ישראל פותח ספר, נכון? העמוד הראשון רשום, טוב למות בארץ ארצנו. בבית ספר מלמדים אותם, טוב למות בארץ ארצנו. בחינוך מלמדים אותם קדושת מולדת, חשיבות התיישבות יהודית, חשיבות ליהד. אני הרגשתי שממש ניסו ללמד אותי את זה בבית ספר. היה לי כל מיני דברים בדברים. כל מיני דברים של ימינו עם כל מיני דברים של ימיהם, זה שונה לגמרי. כן. אתה אומר להוציא את כל מה שמעודד ליברליזם. ללמד לאומיות יהודית. יש משפט בתנ"ך, שאני לא זוכר איפה הוא בדיוק, אבל שמי ששומר על החרב שלו בנדן, כאילו, הוא מי שישלוט בכדור הארץ, מבחינת כדור הארץ, אז אולי באמת מזרח התיכון. אבל זה מה שאני שומע ממה שאתה אומר, או שאתה אומר להיות אלים ולהיות כוחני. מול אויב חייב להיות אלים וכוחני. אז זה לא רק להיות חזק, כאילו להיות בעל... לא, חזק ברגע שאת לכת מבחינת תפיסה נפשית, אתה לא יכול להשתמש בכוח הזה, אז הוא לא קיים. אוקיי. ליברליזם מלמד אותך, אפילו אם אתה חזק, אל תשתמש. בדיוק. בגלל זה יש כל הנתונים שלנו, אבל אנחנו לא יכולים לנצח, זה לא נכון? חזק, זה לא עמדה חזקה יותר? לא. איזה עמדה חזקה? 7/10 מוכיח לך עמדה חזקה? לא, זה לא. אז זה מה שליברליזם מלמד. מה זה חזק? מי שיש לו כוח, אבל לא משתמש כן. בו. זה שטויות. חזק בן אדם שאחד, יש לו כוח, ושתיים, ברגע האמת יש לו תעוזה להשתמש בכוח. זה חזק. כן. ברגע שאתה חזק, אבל אתה לא יכול להשתמש בחוזקה שלך, בכוח שלך. לא יכול להשתמש. בדומה לבית חולים שיפה שנתתי לך דוגמה. האם אתה חזק? כנראה שלא. לא. החזרת חיילים בארון. חזק שיש לך כוח, וברגע האמת יש לך תעוזה להפעיל את הכוח. אוקיי, אז אם אתה בקבינט היום, מה הצעדים עכשיו? עכשיו אי אפשר, כי יש תלות 100% בארצות הברית. אז מה בפועל עושים? בתפיסה לאומית אני מדבר, בגדול אני מדבר. אני מבין. מינימום תלות אמל"ח, מקסימום חינוך לאומי. אין פתרון אבל לעכשיו? לעכשיו רק אתה צריך להיות איתן ולספח רצועה צפונית של עזה. אסור להחזיר קרקע. אותו התיישבות וביטחון זה. הניצחון הוא שהמוחמד לא יצליח לקשור את החמור שלו לעץ הזית שלו. אתה יודע למה הוא לא יצליח לקשור את החמור שלו לעץ הזית שלו? כי יש שם עיר יהודית. זהו. שיוסקלה ורבקלה עם ציצית טלית כיפה רצים באמצע בית כנסת ומקווה. מוחמד רואה ב6/10 היה לו בית שם, נכון? עכשיו רואה מה יש שם? בית כנסת. זה ניצחון תיאולוגי. ברוכים הבאים למזרח התיכון. אני מתנצל שאני כאילו קצת במיידי, כאילו הגדול בתוך מלחמה מרגיש לי קצת רחוק, אתה מבין? אז יש לי כמה שאלות שפשוט לא נגענו בהן בהקשר היותר מיידי. שלך. דבר ראשון, האשמים. באמת יותר בפועל, אני מבין שיש פה אשמה לאומית על הנאיביות והחולשה שגידלנו ודברים כאלה. מה לגבי האשמים האינדיבידואליים במחדל של 7/10? יהירות. של כל מערכת בפני עצמה, ממשלה, צבא, מערכת החילונית ליברלית היא מערכת מתנשאת. גם בתוכנו. לחילוניים לאומיים כמוני אומרים יהודונאצי או פשיסט. למה? כי יש לי אג'נדות מאוד לאומיות. הם מגדירים אותך, כן, נכון, אוקיי. אז מגדירים אותי יהודונאצי או פשיסט. כן, נכון. מגדירים אותו מחנה חילוני ליברל, הנאור, המשכיל, השופך אור, האקדמיה, שנותן לעצמו אינסוף ציונים, מגדיר את כיפה סרוגה משיחיסט. מגדיר את כיפה שחורה פרימיטיבי. אז מגדיר את עזתים כמה אנאלפביתים מטומטמים. אבל הם לא אנאלפביתים והם לא מטומטמים.
יש להם השקפת עולם משלהם. כן. ואם אנחנו מגדירים אותם אויב, אסור לזלזל באויב. צריך ללמוד את האויב על הצד הטוב ביותר. וזה להכיר בחשיבות של דת שהוא שם מעל הכל. הם אומרים באמנת חמאס, נכון. אנחנו אוהבים למות יותר משישראלים אוהבים לחיות. נכון מאוד. כל עוד לא מבינים את הפואנטות שלהם, אי אפשר לנצח אותם. אותו יום, היהירות גרם לנו שביטלנו את לימוד השפה הערבית בבתי ספר. היום פה באותו תל אביב, כן. תיקח אוטובוס אחד. 60 נוסעים בתוך האוטובוס. מוחמד ועלי עולים לאוטובוס. עם 60 נוסעים יהודים. מוחמד אומר לעלי בערבית, עוד 2 תחנות תירד, אני רוצה להתפוצץ. יש 60 אנשים באוטובוס, מישהו מבין? לא. כולם חיים בשנטי פנטי. אתה מדבר על השפה. נכון. 60 אנשים האלה, מישהו מבין שמוחמד אמר לעלי, עוד 2 תחנות תירד, אני רוצה להתפוצץ? כנראה שלא. איך יכול להיות? אנחנו באמצע מזרח תיכון, ששפת האויב היא ערבית, נכון? על סמך מה ביטלנו שפה ערבית? יהירות. חושבים רק אנגלית זה חשוב. נכון. נכון? בדיוק כמו גנרלים שחושבים חייבים ללמוד תואר שלישי איפה? רק בהרווארד. אנחנו פה, אבל חושבים שם. לא הולך. וניצחון אמרת שהוא יהיה כיבוש והתיישבות. ניצחון, התיישבות. השמדת אויב והתיישבות. אוקיי. האם אתה אופטימי? לטובת מה? עתיד ישראל, כאילו. אני לא סומך על חילוני ליברל. חילוני ליברל לא בנוי לזה. עכשיו, עתיד ישראל, אם עתיד ישראל נמצאת בידיים של חילוני ליברל, אנחנו הולכים לאבדון. כי הם לא מדברים בשפת אויב. הם לא מבינים את שפת האזור. הם לא יכולים לנצח אויבים. זה חלק הראשון. אז תלוי בידיים של מי זה? מי מנהל? עם 7/10 שאתה ראית, אתה אופטימי? לא. אז זאת האמת. עם קבינט המלחמה הנוכחי אתה אופטימי? לא. כי צריך לתת לתפיסות הנכונות במזרח התיכון לנהל את האזור. האם תפיסות נכונות יש במדינת ישראל? כן. אז אפשר להיות אופטימי שיכול לעבור מפתחות לידיים של נכונים. פשוט מאוד. ובגלל שבתוך המשפט האחרון שלך הבנתי משהו שאולי אני רוצה שתבהיר לי ולצופים, אתה אומר את זה, שלשים את החטופים באותה מטרה עם מיטוט החמאס, אתה חושב שזה טעות? החזרת החטופים. לא, החזרת חטופים עבר את הנושא. לא, זה פשוט קשור לחיי אדם וזה שנגענו שהוא ערך עליון. שזה הקבינט. חיי אדם הוא לא ערך עליון. בדיוק, אתה לא מסכים. ניצחון של מולדת הוא ערך עליון. אז החזרת החטופים לא. לא, עכשיו זה סיבוך אחר, אני אומר למה. חיי אדם הוא לא ערך עליון, כי חיי אדם זה אדם אחד, וזה עולם הליברלי אומר, כי הוא מקדש אינדיבידואל. חיי אדם, ערך העליון. ליברליזם מקדש את אינדיבידואל, אז אומר חיי אדם. אני אומר חיי מולדת ערך העליון. למה? כי בתוך מולדת יש 9 מיליון בני אדם. כן. שאתה חייב אבל בתור ממשלה לכל אחד מהם. זה אחרי חיי מולדת. זה אחרי, זה השאלה שלי. ברור. קודם כל תנצח בשם של מולדת, ש9 מיליון אנשים האלה יישארו חיים, שלא יהיה כמו 7/10, אחר כך תגיע לכל אחד ואחד. הקבינט אז, זה מה שהוא חושב. אבל ליברליזם משנה סדרי עדיפות. כן. וזאת הבעיה. זה הקבינט. ליברליזם במקום לקדש חיי מולדת, כי יש המון 9 מיליון אנשים, הוא מקדש חיי אינדיבידואל. כן. קשה. התפיסת ליברלית זה דפוק מיסוד. לא הולך. ליברלים אומרים, כן. אחד. כל אחד הוא עולם ומלואו. אני אומר, מולדת הוא עולם ומלואו. למה? כי יש פה 9 מיליון. נכון. או שלמה עוד? בדיוק. כן. עכשיו אתה מדבר על חטופים. כן.
חטופים זה סיפור אחר. למה? כי זה לא עניין הליברלי. איראנים מומחים בלאפ, לוחמה פסיכולוגית. בעולם שיש בו ליברליזם, יש פלורליזם. בעולם הליברלי שיש פלורליזם, יש חופש ביטוי וחופש מידע. המשטר האיראני משתמש בליברליזם של מדינת ישראל, בפלורליזם של מדינת ישראל, בחופש מידע של מדינת ישראל, כדי להשיג את המטרות שלו. לצורך הדוגמה, מכין 30 שניות סרטון מהחטופים, ראית את הסרטון שהצמידו אותם לקיר לבן? כן. 30 שניות. כן. וזורק אותו בתוך רשתות החברתיות. אחר כך שזורק מה יהיה? 9 מיליון אנשים מדברים על האירוע, נכון? כן. דורסים את העצבים שלהם. כל סוכנויות ידיעות מדברים על זה, כל הפאנלים מדברים על זה. מה יוצא מצב? פוגעים במורל הלאומי של האומה היהודית באמצע מלחמה. יש? כן. גנבות השיח עם 30 שניות סרטון באמצע מלחמה, גנבות הנרטיב שלך באמצע מלחמה. כן. כי יודעים מה נקודות החולשה של מדינות ליברליות. אז אתה אומר שהחטופים זה קלף. נכון. עכשיו מה אני אומר? צריך להיות צנזורה צבאי מיום הראשון. אסור להוציא כתבות, לדבר באולפנים, לשדר סליונים על נושא החטופים. באמצע מלחמה. נכון? כן. מורידים שהשלטר, צנזורה צבאי, אף אחד לא מדבר על זה. אבל יש לך משפחות ברחובות. יש קבינט מלחמה. עכשיו תנהלו מאחורי קלעים. יש ראש אמ"ן, יש ראש שב"כ, יש ראש מוסד, יש קבינט מלחמה. תשבו בשקט מאחורי הקלעים ותנהלו את זה. ככה, אחד, אנחנו לא פוגעים במורל של 9 מיליון אנשים באמצע מלחמה. 2, אנחנו לא נסחטים רגשי. חמאס לא יעלה את המחיר. כי יש דממת הלכות. נכון? 3, ברגע שחמאס לא מעלה את המחיר, קבינט מלחמה מוכן לשלם את המחיר, כי המחיר הוא נמוך. חמאס לא עלה את המחיר, נכון? אתה אומר שהוא העלה את המחיר כי המורל שלנו נמוך? נכון. כי הוא יודע שאתם נסחטים. ברגע שתהיה בונקר, לא תזוז במובן הרגשי סנטימטר, הוא יכול לסחוט אותך? לא. זה אומר צנזורה צבאית. עכשיו כל העם שקט ורגוע כי הוא לא יודע מה הולך. 4 אנשים, ראש אמ"ן, ראש מוסד, ראש שב"כ, קבינט מלחמה. כמה אנשים מאחורי הקלעים מנהלים שהעם לא נסחט. אני לא מסכים עוד פעם יש קונפליקט בתוך המוח שלי, אבל שאני לא מסכים שהאי ודאות שאתה מדבר עליה... איזה אי ודאות? נניח בכל המשפחות, ואף אחד לא יודע מה קורה עם החטופים. לא, לא אמרתי אי ודאות של משפחות, אמרתי משפחות מול קבינט המלחמה. באופן ישיר ללא... נכון, שים אותם בצד. ואז לא, אבל הם עדיין יוצאים לרחובות עכשיו, כשעדיין הם נחשפים לכל... למה יוצאים לרחובות עכשיו? אני אומר צנזורה צבאית. אין הפגנות. אין הפגנות. אין. מה עם חופש הביטוי וזה? כי אתה ליברל. אני לא ליברל. אני בשעת מלחמה הורדתי את השלטר של אלוהים. אין חופש ביטוי. מת חופש ביטוי. על איזה חופש ביטוי אתה מדבר? על 7/10 אני מדבר. שפתחו את הבטן של אישה בהיריון, ערפו את העובר. אבל מה אם המחיר של כל זה זה לנצח ולהיות רוסיה? מה עשינו בזה? לא, כי אתה באמצע מלחמה. ואז תפתח את חופש הביטוי. נכון. אבל אז יש את המשפט כוח משחית וכוח מוחלט משחית. מי אומר? מה מי אומר? מתי אומר? מי אמר את המשפט? קודם כל תקנה את הישרדות שלך. אבל אז, אתה בשם של ליברליזם משמיד את עצמך. יכול להיות אבל אתה בשם של כוחניות משמיד את עצמנו. איפה ראית שבשם כוחניות השמידו את עצמם? רוסיה. רוסיה משמידה את עצמה? לא, היא חזקה, אבל מה עם האנשים בפנים אני לא הייתי מתחלף איתם? אני לא אמרתי תתחלף איתם, אני אומר בדיוק כמו 30 שנה הראשונה של מדינת ישראל, מה אתה חושב, לא היה צנזורה צבאית? היה? נכון. אני שואל. כן. כי זה שעת מלחמה. חופש ביטוי, אין הפגנות. לא שאין הפגנות, חופש ביטוי, אין הפגנות. אני אומר בתקופת מלחמה אתה נדרש להתנהג אחרת.
אני לא אמרתי תשנה את מנגנוני דמוקרטיה. אני אומר תשתמש במנגנוני דמוקרטיה. צנזורה צבאי זה חלק ממנגנוני דמוקרטיה. הבנתי. לא אמרתי תהפוך לרוסיה ואיראן. אמרתי יש תפקיד בשם צנזורה צבאי. צנזורה צבאי מיועד לרגעים כאלה. שישמור על שלום הציבור. שישמור על מורל של העם בתקופת מלחמה. וואו. גם. איך אפשר לעשות את זה ברשתות? ברשתות זה סיפור אחר. יש גם שם טריקים, ואפשר לעשות המון דברים. אוקיי. אבל למה אני אומר את זה? כי אני דמוקרט שמרן. אתה דמוקרט ליברל. נכון. אני לא מוכן להתאבד בשם של ליברליזם, אני רוצה מדינה לעוד 100 שנה. גם אז אני יותר שמרן. אני לוקח את הכל בעירבון מוגבל. חופש ביטוי כן, אבל לא בכל מחיר. הפגנות כן, אבל לא בכל מחיר. יש זמנים, אתה לא יכול. קיבלתי. בסדר גמור. היה טוב. היה ממש טוב. כמה שאלות שם יש? יש. אני עשיתי כאילו, אני ראיתי... תקריא לי, מה בישלת? מה בישלתי עוד? יש לי הרבה יותר על המסר שלך. איזה מסר? כאילו על למה אתה כל כך מקבל התנגדות, ומה אתה חושב שעושים לך צנזורה, והאם אתה חושב שזה בקטע כאילו כופה, ואיך מכניסים אותך יותר למיינסטרים, והאם זה אפשרי, דברים בסגנון הזה. יאללה, בוא יצא 3 דקות זה. אוקיי, זה חשוב, גם התחלת מזה. לך על זה. אז אוקיי, נגענו בהתחלה בזה שבערוץ בין 11, 12 וכל אלה היית מתארח בהתחלה, באיזה שלב הפסיקו להביא אותך. כן. אז האם אתה חושב שיש אפשרות שאתה כן תיכנס למיינסטרים התקשורתי בישראל, או שההתנגדות כל כך גדולה שזה לא יקרה? לא יודע, אבל כן ולא שלא פחות חשוב לי, כי אני לא מוכן למכור אג'נדה בשביל להצטרף לפאנל. לא, זה לא. ברור שלא, כן. אבל אני יודע גם למה. כי כל האמירות שלי זה פרדוקס לערכים חילונים ליברליים. ואפשר להגיד בשפה אחרת, אני גורם לאנטיגוניזם רעיוני בקרב לצד השני. כן. חוויתי את זה עכשיו, היום, בעודנו מדברים. אז עכשיו מה הוא יבוא יגיד לי? מצד שני גם הוא מפחד לתת לי במה. כי אחר כך הוא מכשיר את השיח הזה שחילוניזם, ליברליזם הוא סרטן. הוא גומר את האומה היהודית. הוא מפרק את המדינה היהודית. זהו. הוא לא נותן לי להילחם ולנצח את האויבים. אז בשפה אחרת, לאט לאט הוא נותן לי יד להפיץ את הרעיון שלי. נכון? כן. הוא בעצמו חילוני ליברל. איך הוא ייתן לי להפיץ את הרעיון שלי שהוא נגד חילוני ליברל? בדיוק. אז איך אתה נכנס בכל אז זאת? מורידים שלטר. לא מזמינים יותר. כן. איך הוא יבוא יסכים שמוחמד הקטן שווה מוחמד הגדול? איך הוא מוכן לבוא ליתן לי את ההסבר הזה את בית חולים שיפה ו5,000 לצורך הדוגמה? זה הכל פרדוקס של ערכים. זה לא עניין של ימין או שמאל. זה פרדוקס של ערכים. שאמרת שהוא הורס את המדינה, אני חשבתי שאתה אומר שכשהוא מכניס אותך ונותן לרעיונות שלך להראות כמה הוא מטומטם, כמו שקרה לי פה, אז הוא בעצם מפיל, הורס את הליברליזם ששולט במדינה כרגע. נכון. כן. אז איך, זה פרדוקס גם שתיכנס, והרעיונות שלך. לא. לא. אתה יודע למה? לא. כי הנוער זה משהו אחר. ואני 4 שנים יש לי הרצאות סביב מדינת ישראל, וכל הנוער יושב שעות ושומע. והם מפחדים מזה. הם מפחדים מזה. הקהל שלי פה הוא כזה. אני יודע. בחלקו. אבל עובדתי שאתה ישבת דיברת. כן. כי אתה לא חומר שלהם. בין 50-60. וגנרלים חילוני ליברל. מה הוא יבוא יגיד? 30 שנה פקד על צהל הכל טעות? בדיוק. אז הוא מעיף אותי. אבל הנוער, הוא לא יעיף. כי אחרי כל משפט שלו הוא רוצה לדעת למה. אתה מדבר על
3 מגזרים שונים, סוכנויות, בעלי תפקידים והעם. העם זה סיפור אחר לגמרי. העם זה אתה, העם זה הוא, העם אנשים שהולכים ברחוב. בעלי תפקידים יש אינטרס עצום, מה לבוא להגיד? פיקדתי 30 שנה על בסיס ערכים חילוניזם, ליברליזם, על בסיס רוח צהל וערכים אינדיבידואליים והכל נכון, לא נכון? הם לא יגידו את זה בחיים. הוא לא יגיד בחיים, אפילו הוא ראה את 7/10, נכון? כן. הוא יבוא יגיד שטעיתי 30 שנה? לא. בלי ערכים ליברליים? לא. בלי ערכים אוניברסליים? הוא לא יגיד בחיים. אז יש אינטרס שם, נכון? וסוכנויות גם שאנחנו מכירים את הערוצים. לגמרי. עם זה סיפור אחר, בעלי תפקידים זה סיפור אחר, והערוצים זה סיפור אחר. אז אתה מוצא את דרכך על העם. ברור, איך יצא אחרי 7/10 דבר כזה? כל שבוע יש לי כמעט 20 הרצאות. כן. ואפילו שבוע הבא בתל אביב, אם אני לא טועה. מחלחל. נכון. ואני לא חושב גם שבתל אביב כולם יהיו בעלי דעה שלי ויגיעו. יגיעו גם מהזרם השני. אי אפשר להשתיק. נניח גם לא מזמינים אותי 3 ערוצים. אי אפשר להשתיק. כמה מדינה, 30 שנה מדינה צריכה לטעות? בגלל תפיסת עולם מטעה ומטעה של חילוניזם, ליברליזם? למה, מה, אנחנו רוצים להתאבד פה? לא. ההמשך והמשך? לגמרי. אני מבטיח לך לחזור. מעולה. היה טוב. נקבע. מעולה. בוא נעשה רק נגיד, אני אגיד לך באופן רשמי תודה. תודה רבה לאליהו עוסיאן שהתארח. אני פה לא, ייקח לי כמה זמן להתאושש מהשיחה. אני מקווה שגם למאזינים בקטע טוב, בקטע חיובי. וכן, אני ממש מודה לך על המסר ועל הזמן ועל הכל. תודה על הבמה. טוב.